נציב יום זכריה בן ציון יזכה לנחת מכל המשפחה, לעבוד את השם באמת ובשמחה, הוא ורעייתו אמן. אמן. ביטחון ושמחה חלק ה'. עיניך תחזינה משרים. שלמה המלך אומר לבד, ראה זה מצאתי, אשר עשה האלוהים את האדם ישר, והמה ביקשו חשבונות רבים. אשרי האיש שדרכו בחיים דרך משרים, בלא מעקשים. אשרי אדם שגם עיניו מראות לו תמיד את הישר והטוב, לא להיכשל בדרכו, לא לשים אור לחושך, בחושך לאור, רע לטוב וטוב לרע. האלוהים עשה את האדם ישר, והכין לפניו דרך ישרה, שיוכל ללכת בשלום ובמישור. אדם הזוכה ולא סטה מדרך זו ימין ושמאל, האלוהים מפלס לו דרכו ומאיר לו בלכתו בה, והוא אורו וישעו. על כן באשר ילך לבטח ילך, ולא ימעדו קרסוליו. אבל המבקש לו חשבונות רבים ונוטה מן הדרך אשר עשה האלוהים, הרי הוא משבש אורחותיו, בא במשעולים צרים וסתומים, לבדד הולך לו, חשכים ואין נוגה לו. אדם שעולמו חשך בעדו וצועד לקראת המוות, ובא אחר היודע את מחסורו, חפץ בטובתו, ויודע מה מידת כוחו לקבל טובה, ובא ומצילו מן הכיליון, ומשפיע עליו חיים וברכה הרבה ולפי כוחו. הרי זו דרך ישרה לכל אדם ישר לקבל את הטובה, לשמוח בה ולהודות עליה למי שנתן לו כל אלה. ואם אינו עושה כן, והוא מוכן לקבל רק קצת, והשאר הוא בועט, משליך מעל פניו ומשחית לעיני הנותן, אפילו יהא מחשב במעשהו זה חשבונות רבים, הרי זה מעשה טירוף. נגיד אדם שוכב בבית החולים, הוא הולך למות, ובאים רופאים ומחברים אותו למכשירים, אז הוא אומר לא, רק זה אני רוצה, כל השאר תעיפו מפה, ומתחיל לנתק מכשירים והכל. זה מטורף, מטורף. באים עושים לך טובה להציל את חייך, לעשות בעבורך, לא, רק זה אני רוצה, זה השאר אני לא רוצה. וגם אם יש לו חשבונות של דעתו הם צודקים, הרי מסולפים, במעוות לא יוכל לתקון. ויש פה כפייה טובה נוראה, בגידה בנותנים. וגם המעט שהוא לוקח, גזלה היא בידו, שלא על מנת כן ניתנה לו. משקיעים בו מיטה, מכשירים, הוא תופס מקום, רוצים לעזור לו הכל, והוא בא תמיד גוזל את המיטה והכל, כי הוא מחליט שהוא רוצה רק את הצינור הזה ואת אלה לא. אדם רואה, שומע, מדבר, מריח, טועם ובוחר, אוכל ושותה ומבריא, בונה ומחדש ויוצר, לומד, מתבונן ומחכים. כל הדברים האלה וכדומה הם כוחות באדם שהבורא חנן אותו בהם, כל כולם לטובתו של האדם, לא לרעתו.
אין בהם אחד לבטלה, כולם לצורך, וכולם לברכה. כוחות אלה לא ניתנו בשווה לכל אדם. יש מי שכוחותיו בינונים, יש פחות מזה ויש יותר מזה. מי שכוחותיו מפותחים מעט, שמח בחלקו. מי שמפותחים הרבה, מאושר בחלקו. ומוסיף על זה שבח והודיה לבורא. ואין צריך לומר שהוא לא יחבל ביתרונותיו על גבי האחרים. כל פעם שיש לו יתרון זה סימן בריאות, לא חולי. זה שאתה יותר משובח מהשני זה לא מחלה, זה יתרונות, אתה צריך לשמוח בהם. האם ראית מימיך אדם שמשתדל להחליש את כוחותיו הבריאים, למעט ולצמצם אותם? לא נראה ולא נשמע כזו. כל שכן, האם נמצא אדם שעשה בפועל שיצא ממנו רק נזק וחבלה לכוחותיו הבריאים? האם ראיתם מי שנותן רעל בעיניו או באוזניו או בשאר איברים כדי להזיק את פעולתם הטובה? אדרבה, אדם מחבל תחבולות בשביל להבריא את כוחותיו במידה והם חלשים, לחזק אותם אם הם רפים. אבל יש כוח אחד שהוא נעלה ויקר מכל שאר הכוחות, זה כוח ההולדה והפריון. כל האחרים ניתנו לשמש את החיים ולהנעים אותם, והכוח הזה הוא לבדו בקור החיים, שכל הכוחות משמשים אותו. כל הכוחות באדם מתמעטים אצלו לאט לאט במשך השנים, הולכים ופוסקים ממנו לגמרי. הראייה נחלשת, השמיעה נחלשת, הגוף נחלש, הברכיים רועדות, וכבר זה, הכל נחלש. אדם שמת כבר לא רואה ולא שומע. אבל הכוח הזה של הפריה ורבייה הוא מעיין המתגבר, שפע שאינו פוסק לדורי דורות. אפילו שהוא עבר כבר מן העולם, הכוח הזה טמון בזרעו ובתולדותיו, חי וקיים, גדל והולך. אברהם אבינו, כל עם ישראל יוצא ממנו. זה נגמר? לא נגמר. 100 שנה הוא התפלל שיהיה לו ילד, 100 שנה שיהיה לו ילד, משרה ממנו, 100 שנה. נו, היה משתלם? מה יצא? עם ישראל. אף כוח זה אינו שווה אצל כל אדם. יש לך משפחה שברכתה מרובה ועשויה להוליד בנים ובנות הרבה. יש לך משפחה שאינה זוכה אלא לבן אחד או בת אחת. כל אשר לא ייתן האדם לזכות לבן שיצא ממעיו. אמור מעתה, גדול החסד הזה מכל שאר החסדים, והאדם חייב לברך עליו יותר מעל כולם. תאמר, מי שזכה והקדוש ברוך הוא הגדיל עמו חסדו ונתן במעיו ברכה מרובה, וכבר נהנה ממנה בהוליד בן או שני בנים, ועדיין שופעת בקרבו האפשרות ויכול להוליד עוד, האם צריך הוא לבעוט חס ושלום בטובת הבורא ולומר די, לא חפץ בטובתך עוד, די לי במה שבחרתי ממנה,
שאר הברכה שנתת עמי, אני משחית אותה, מוציא אותה לבטלה ולביזיון. מי יעמוד לפניו בדין זה ובתוכחה קשה זו? אין אתה מוצא בעולם מי שזוכה לברכה ואינו עמל עליה. כתוב בתורה במפורש, וברכך אדוני אלוהיך בכל אשר תעשה. אם אתה עושה, מתברך, ואם לאו, לא מתברך. הברכה היא בכל אשר תעשה. אז שמא תאמר, כמה עשירים יש בעולם שהם שבעים ודשנים והם לא עמלים? לא תמצא אלה אלא בגזלנים וחמסנים הנהנים מעמל אחרים. לוקחים סינים בדולר, טורקים בדולר, ומשעבדים אותם, ואפילו פת אוכל לא תגיע לפיהם כראוי, והם יושבים מתעשרים. זה גם גזלנים וחמסנים. או יורשים שאוכלים ממה שעמלו אבותיהם. אף על פי כן אין להם הנאת ברכה, כיוון שאינם עמלים עליה. עושה עושר בלא משפט, מחר תימות רגלם, ויהיו נפרעים על מעשיהם, וכנגד ההנאה יגדל הצער. והיורשים עתידים לכלות ירושתה. אין הנאת ברכה, אלא זו בלבד שהנהנה יודע או מרגיש שההנאה היא מברכתו, והיא מברכת אותו. משהו עמל זה ברכה, זה מברך אותו, כיוון שנותנת לו כוח לעמול ולהתברך. לכן אין הנאה זו מצויה אלא במי שנהנה ועמל כאחת. נגיד יש אולימפיאדה וצריך לרוץ 5,000, ורצים רצים רצים, ואחד הגיע ראשון לפודיום ונותנים לו, ויש אחד מקום שני, הוא בא מהקהל בכלל, הוא לא רץ, עומד לידו ומקבל גם מדליה. מי נהנה באמת? בסדר, יש לך פה חתיכת מטבע כזאת וזה, אז יש לך את ההנאה של מי שיגע ורץ והשיג את מה שהשיג אחרי הכנות וכל זה. אותו דבר, זה אותה הנאה. אתם ראיתם איך הם קופצים, מאושרים ומקיפים את כל הזה ושמים את הדגל עליהם, ואיזה אושר ותמונות ואני יודע מה וזה. והשני שכולם הרגישו שהוא בא מהקהל, זה בוש ונחלם. מי יצלם אותו בכלל? אז זאת אומרת, אדם שיגיע על דבר, זו הנאה. מי שמשיג את זה בלי כלום, זה לא הנאה של ברכה. כל שברכתו מרובה משל חברו, אז גם הגיעתו מרובה משלו. ככתוב, יוסיף דעת, יוסיף מכאוב, אין ברירה. מרבה נכסים, מרבה דאגה, אין ברירה. רבתה ברכה, גם רבתה הגיעה. העיקר בשדה, בשעה שגשמי ברכה פקדו התמתו והיא נתנה יבולה בשפע, עכשיו הוא נהיה יגע הרבה. למה? יש הרבה פירות, צמחו הרבה חיטים, צריך לקצור הרבה, צריך קומביינים, צריך כמה עבודה. עכשיו מה? ברכה. הברכה מביאה גם הגיעה. ואם נעצרו הגשמים והיה שידפון ובא הרבה ילק או חסיל, אין לו במה להתייגע. רק כשיש ברכה מתייגעים. כשאין ברכה אין הגיעה. מי שעינו פקוחה הרבה הוא גם הרבה עצב, כי עיניו רואות, וכשרואים
מי שראה מה קרה עם ה-1400 בדרום, אוי אוי אוי, איזה עיניים יש לו מעכשיו והלאה. אבל מישהו סומא, הוא פטור מכל זה. אף על פי כן, כולם שמחים בברכה ובעמל שכנגדה. ולא אמר אדם מעולם, אוי, צר לי שמעיינות המים שופעים יותר מדי, אוי, האסמים שלי מלאים עד אפס מקום, אוי, חשבון הבנק שלי מתפוצץ, הגפנים בכרם טעונות אשכולות יותר ממה שאני צריך, העיניים שלי רואות יותר מדי 6 והאוזניים שלי קולטות כל רחש ולחש, וזה מבטל את מנוחתי. אם בחוקותיי תלכו, בעת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, מה מבשר הכתוב? מה יהיה השכר? ונתתי גשמכם בעיתם. וואו, עכשיו תתחיל היגיעה. ונתנה הארץ יבולה, וואי, תוציא את כל היבול שצריך לצאת. בעץ השדה ייתן פריון, יואו, כמה יש לי לכתוב עכשיו. וישיג לכם דישת בציר, ובציר ישיג לכם את זרע. ומה עם המנוחה? מתי יהיה לי מנוחה? כל כך הרבה ברכה. ברכה בלי סוף, זה מביא הרבה הגיעה. ומה עם המנוחה? הווה אומר, זאת המנוחה וזאת המרגיעה. כל עת וכל שעה שהאדם צובר את הברכה עם העמל שיש בה, דיש בציר, זרע קציר וחוזר חלילה, העיקר בשדה, החכם בחוכמה, הצדיק בצדקות ובעמל בתורה. כל כך למה? כי אין לך עמל והגיעה שאינם שווים בשכר הברכה. ואי אתה מוצא בעולם ברכה שנתנה האלוהים לרע למקבל, ואין אתה מוצא ברכה שנתן האלוהים שהיא כבדה על אדם מנשוא, אלא רק מי שיצא משורת הבריאות או שום חפף. בכל הברכות הדברים אמורים, בברכת הזרע היא הנעלה על כולן, והיא על אחת כמה וכמה. יש יגיעה, כן, לגדל ילדים יש יגיעה, בטח, אבל בסוף קוצרים את הפירות. אתה רואה בית מלא מלא מלא, ממשיכי דרך, הולכים בדרך השם. וואו, איזה ראש, זה חכם וזה נבון וזה פיקח וזה ככה וזאת וזה. ואתה יושב כמלך בגדוד, וכל צאצאיך לפניך, וואי, ועושים תמונות של כל המשפחה ככה. מה יש אצל השמאלנים? תמונה של 2, אחד זה בכלב, ועוד איזה חתול, זהו. אבל תשמעו מה קרה עכשיו. מה קרה בעולם? דבר שולח במקצת מן הגויים, שהם צאצאי דור המבול, ואוחזי מעשה אבותיהם בידיהם, וחלק מהדבר הזה נפל גם בישראל. רבים היום מבני עמנו מלהגים בלשונם מבלי גויים, וכך הם אומרים: ילד אחד בבית, גידול קל. הרבה ילדים, גידול קשה. ילד אחד במשפחה, הפרנסה בטוחה. הרבה ילדים, פרנסה לא בטוחה. דעתו של האדם קצרה מלטפל בהרבה בנים. לפיכך, אם הוא יטפל לפי כוחו ובינתו, הטיפול יהיה ראוי. אבל אם הוא יעמיס עליו יותר מכוחו,
הטיפול יהיה מזיק לא בתולדותיו, לכן צריך למעט כמה שאפשר. אולי אפשר לקנות גם ילדים כמו מרב מיכאל, שר התחבור. האישה שיולדת בן אחד או שניים, עכשיו זו הטענה של הנשים, יכולה לשמור רעננות ויופי, שלא יכחיש. אבל אישה שמביאה הרבה ילדים, מזדקנת בלא עת. שקר קודם כל. ראיתי נשים שהביאו ממשפחתי, שהביאו הרבה ילדים, ולא יאומן כי יסופר. אחת מהם, לא אשכח את זה, הייתה שוטפת את הפנים עם סינטבון. סינטבון זה גוש של סבון של פעם, כמו הסבונים שהיו עושים איתם את הכבשים. זה לא סבון ששופכים לכביסה, זה משפשפים עם הסבון הקשה הזה את הזה. הייתה שוטפת את הפנים שלה עם סינטבון, והיה לה פנים חלקות כשהייתה זקנה למעלה משבעים עם סינטבון, והביאה ילדים והכל וזה. אישה יולדת בן או שניים, שומרת על רעננות ועל יופי, שלא יכחיש. אישה שמולידה הרבה, מזדקנת בלא עת. שטויות והבלים. אני יכול להוכיח את זה במציאות. שטויות והבלים. ההורים ששקועים כל שעה בטיפול הבנים המרובים, הם הפסידו טעם החיים. וכל מי שלא התייאש ממנעמי החיים, צריך להקל מעליו את העול הקשה ולהימנע מריבוי ילדים. ככה מייעצים. תכנון המשפחה קוראים לזה. מה זה התכנון? לקצר כמה שיודעים ולעשות הפלות. הפלות. הדברים האלה נעשו בהרבה אומות העולם, וכאילו זה הלכה פסוקה שאין מהרהרין אחריה. ואפילו רבים מישראל קיבלו עליהם והחלו טועים אחריה. קצירת איברים וקצירת ילדים, כמו ביל גייטס ואבא שלו. מה ההתחלה של הטעות? שהם מודים בהלכה, כאילו זה הלכה, צריך לתכנן את המשפחה, ומההלכה הם עוברים למעשה ומקצצים במקור החיים והברכה וממעטים בדמות. הרי אדם נברא בצלם אלוקים, בצלם אלוקים זה הדמות, והם ממעטים בדמות ומסלפים אמת ובאים לידי מעשים מקולקלים. נזהרים מהיריון כאילו זה אסון, ואם יש חשד, אם הזהירות לא הועילה, אסון כבד ירד לעולם, והכל קשר להתגונן ולהתרחק מן האסון. ואפילו אם כבר נדחק הבלד ועבר כבר כל המחסומים ששמו עליו עם כל השיטות שיש, אני לא אפרט, והוא הצליח להגיע לעולם והוא בא כבר תכף לצאת לראות אור עולם, לא מרחמים עליו, כאילו הוא נחש או רודף שבא להרוג, והורגים אותו באיבו במעי אמו הורתו. והרבה שותפים למעשה אכזרי, ידידים של המשפחה, מסיעי עצות, רופא שחש לעזרה, אבא שמסייע לעבירה, ואמא שמפקירה את הוולד להורגים. שומו שמיים, גם האמא מוכנה שיהרגו את עוברה, ומדינה שמתירה זאת
איך הופכת עצת ידידים לשידולי עבירה, איך נעשו רחמי אבאים אכזריים, איך נסתמאה כל עין וכל לב נעשה עקוב להפוך ששון לאסון, ישע לרשע. איך נתגלגלה אכזריות העמים הקדמונים מדור המבול, ודווקא גם בזרע ישראל רחמנים בני רחמנים. אכן לא על קרקע ישראל צמחה האכזריות הזאת, זה כבר מימות עובדי כוכבים הראשונים. מורשה היא עד בני ימינו. המולך בטל באכזריות עובדיו קיימת, והיא שהתירה את דם הוולדות לצורך תענוג האבות. מן האכזרים יצאה הוראה זו פשטה בעולם. הרמב"ם מביא בהלכות עבודת כוכבים ומזלות פרק ו', התורה אומרת ומזרעך לא תיתן להעביר למולך. כיצד היו עושים? מדליק אש גדולה ולוקח מקצת זרעו אחד הילדים, מוסרו לכהניהם עובדי האש, ואבי הבן הוא שמעביר את בנו על האש חי ברשות הכהנים, ומעבירו ברגליו מצד זה לצד אחר בתוך השלהבת, כאילו זה קרטופלה. זה היה עבודה למולך. גם המולך לא בטל, הבונים החופשיים ממשיכים את זה, ויש סרטונים שאתם יכולים לראות, לא יאומן כי יסופר, והאנשים הכי מפורסמים בעולם, כולל מלכים ומלכות, עושים את הדברים האלה. תשאלו בהוליווד יסבירו לכם. ואין איש שם על לב לחקור צפונות, לערער אחר מוסכמות ולהטיל ספק בוודאויות כאילו, אלא נמשכין אחר מאוויים האכזרים האלה שמלובשים בפלפולי דברים, מפני שהכל מודים בהם, ואין מערערים אחר דבר שהכל מודים בו. יש סרטונים בסין שראיתי איך חוטפים ילדים, יש מסעיות שמעבירות את הגבול ממקום למקום, מוכרים ילדים לכל מיני שימושים, לא נפרט פה. אבל באחד הסרטונים המזעזעים ראיתי אישה על וספה שקשרה ילד, שמה אותו מאחורי כאילו חבילה וחוטפת אותו, ותפסו אותה. וכמה היא כבר חטפה? עשרות. בחקירות התברר שהיא חטפה עשרות, והיא מוכרת אותו. סתם רואה ילד ברחוב חסר ישע, אין אף אחד, כמו אלה שנעלמים בצפון עכשיו ולא יודעים איפה הם ומה עלה בגורלם. כבר 3 ילדים ככה. מה זה? בדבריהם של הרשעים האלה הם רחוקים מן האמת כרחוק מזרח ממערב, והטענות שלהם מופרכות מתוך עצמן. הם אומרים לגדל ילד אחד זה קל, לגדל הרבה זה קשה. אז השאלה היא, למה השמחה והחדווה היא דווקא מנת חלקם של מרובי בנים כל ימיהם, ומעוטי בנים רוב זמנם עצב, חרדה ותוגה? הם אומרים משפחה שפרנסתה רחבה יכולה להרשות הרבה תולדות, ואם היא דחוקה לא יכולה. אז למה מנהג זה של מניעת הריון
דווקא נפוץ בין העשירים יותר מאצל העניים. ולמה עמים עניים מתרבים ועמים עשירים מתמעטים והולכים כמו אירופה? ביל גייטס יימח שמו וזכרו דאג להרוג כמה שיותר באפריקה כי הם מתרבים, אז הוא בא להם עם חיסון שיעזור להם ויחסל אותם. אלה שדוגלים בהשכלה שדעתם רחבה ויודעים איזה פרק בהלכות חינוך בנים, למה גם הם הפריון שלהם שואף לאפס ומשאירים את קיום העולם עבור העניים הנחשלים שדעתם קצרה? זה מה שמטריף אותם, שהם מתרבים, העשירים מעטים, אין להם הרבה ילדים, והם רואים את כל האחרים, נהנים מהעשירות שלהם, אז הם לא רוצים שישתמשו בכל העשירות הזאת, אז הם רוצים לחסל אותם, דילול אוכלוסין. ואיך הם יעשו? בטענות שהאקלים הולך לזה והעולם לא יתקיים עוד מעט וכו'. ולמה הבנים של העניים בריאים ומפותחים יותר מהבנים של האצילים המפונקים ומעונגים? למה אישה שהיא עשירה בפרי בטנה אהובה על בעלה מכובדת עליו תמיד, ואילו זאת עסוקה בתכשיטיה וקישותיה לא יועילו לה להצמיד את לב בעלה בחלוף עלומיה הראשונים, כמו ברק שהחליף את אשתו ופוטין שהחליף את אשתו? כי האישה היא תכשיט, ואם התכשיט כבר הוא עם והוא כבר לא נותן ברק והוא לא זוהר, אז מחליפים לאישה אחרת שתתאים לשאיפות שלהם החולניות. ולמה הגאים והעמלים מאריכים ימים יותר מהשבעים והמדושנים? התימנים היו עמלים כל הזמן בתימן, הם הגיעו רזים ובריאים, עד כדי כך שימח שמם הציונים הוציאו להם את הלבבות ומכרו אותם למחקרים, בשביל לדעת איך זה יכול להיות שהלב של התימנים, אין התקפת לב לתימנים, כך היה בהתחלה. אמור מעתה, לא העושר והיכולת והתנאים הנוחים מביאים את הברכה, אלא הברכה עצמה היא מברכת את הבעלים. העושר והיכולת והתנאים הנוחים סימן ברכה הם רק למי שזוכים, ואפילו אם הם עניים הם עושים את תפקידם והברכה במחיצתם, וגם אם הם עשירו הם ממשיכים לעשות את תפקידם ולהשפיע טוב על העולם. אבל אלה שאינם זוכים לא יועיל להם כל הון, עושר, רווחה, הם לא זוכים לברכה ואין להם תענוג אמיתי. הרבה מאלה מתאבדים. תראו כמה שחקנים ואנשים וספורטאים וזה מתאבדים. וכל האומרת עשר ועשה תפקידי, עכשיו אני לא יכול כי אין לי, כשאני אתעשר אני אעשה. אין מספיקים בידו לעשות תפקידו. למה? כי הוא עשה את התענוג עיקר ואת קיום העולם תפן, אז לא זה ולא זה עולים בידו, לא יהיה לו תענוג וגם לא יוכל לעשות את מה שהוא חולם. אז מה צריך לעשות? אנחנו חייבים לתלות את הביטחון במי שאמר והיה העולם. כל תינוק בא עם הסל שלו. לתלות ביטחון בשם יתברך. מאן דאהב חיה יאהב מזונה. מי שנותן חיים נותן מזון. מה? אם בן אדם מביא 10 ילדים והמצב שלו דחוק, מה יקרה?
אם הוא ימות אז הילדים שלו ימותו אחריו? לא. מי שזן דרכו יזון אותם בדרך אחרת. מה הבעיה? אתה בסך הכל צינור. צינור. אז צריך לתלות את הביטחון במי שאמר והיה עולם, ולעשות את תפקידנו. ונאמן בורא עולם, שישלם שכר טוב למי שבוטחים בו. והבוטח בשם, חסד יסובבנו. מה זה יסובבנו? 360 מעלות. מכל צד יכול להגיע עליו החסד. אין מגבלה ואין מניעה ואין עצירה. מכל צד. גם ממקום שאתה לא יכול לחלום. כי לקדוש ברוך הוא אין סוף אפשרויות. עלינו לעשות את המצווה הראשונה בתורה. פרו ורבו. ומילאו את הארץ. מילאו! לא לצמצם. למלא. מי שקרא בקורבן פסח, איך היו נכנסים לבית המקדש בשלוש נגלות, מיליונים יהודים בשעות ספורות כדי להקריב את הקורבן. איזה תיאור, לא יאומן כי יסופר. למעלה מ-1600 איש עמדו על מטר מרובע, לפי חשבון. איך זה יכול להיות? סוד המקום. איך עומדים צפופים ומשתחווים רווחים? איך? סוד המקום. איך הארון נושא את נושאיו? איך כל עם ישראל יכלו להיכנס תחת הארון? זה נקרא סוד המקום. איך נהיה עולם? שם אמר. נהיה עולם. הוא יכול להגיד, הכל נסגר, אין עולם. אין לו בעיה. איך יכול אדם להגיד שם קדוש וקפיצת הדרך? הוא פה, טיק, בניו יורק. איך רבי שלום שבזי היה בא כל שבת לארץ ישראל? על חמור או ברגל? לא, שם קדוש. פעם בחברון, פעם בירושלים. איך זה? איך משה רבנו השביע את הקולמוס וכתב 13 ספרי תורה ביום האחרון למותו? איך? לקדוש ברוך הוא יש את כל האפשרויות. כל האפשרויות. ואם הוא אומר פרו ורבו מילאו את הארץ, אנחנו סומכים עליו. קדימה, חבר'ה, לעבודה. ובכן, רבו ישראל, אנחנו פה נגיד שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכוח להמשיך את זרענו וזרע זרענו עד עולם. וזה כוח שאין כדוגמתו בעולם. זה הכוח היחידי שנשאר ממך בעולם זה לעולם ולעולמים, והפירי פירות שלך לעולם הבא לנצח נצחים. לא להפסיק, בלי תירוצים, בלי שטויות, להאמין ולבטוח בשם ולעשות כמו שהוא אומר. ומי יודע איזה יחשב, מי יודע מה תמון. ראיתם מה היה בערב ועונן? כל הגאולה של עם ישראל והעולם כולו הייתה בזרעם, והם שרפו את הכל. הם לא ידעו מה תמון בהם. היו הרבה אנשים בעולם שהיו אנשים פשוטים ועניים והכל, ויצאו מהם גדולי עולם. אחד מהם לדוגמה שאף אחד לא האמין שיצא ממנו משהו טוב. אתם יודעים מי זה? אחד כזה, אתם יודעים מי זה? מי זה? מי זה רבי עקיבא? אבא זה כן, דוגמה. תרח, אבי אברהם, תרח מתרח. יצא אברהם אבינו. מה אתה רוצה דוגמה יותר טובה מזה? מבני המן לימדו תורה בבני ברק. וואי וואי וואי. מסיסרא. איי איי איי. מכל מיני שבכלל אתה לא חולם ששייך. אז מי יודע מה ממך יכול לצאת? פרו ורבו ומילאו את הארץ.
בעזרת השם אנחנו נמשיך עוד מעט. תודה רבה על הקשבה.